כמה אתם משלמים לחברות הסלולר? כנראה שגג 50 שקלים, וגם זה נחשב לא זול. אבל לפני 10 שנים, אפילו מחיר גבוה פי 2 נשמע דמיוני. בתוך ה-99 שקלים אני יכולה לדבר כמה שאני רוצה, כולל שיחות לחול? כן. ואתה מבטיח לי שזה המחיר ולא רק איזה מין מבצע כזה כדי לחדור לשוק? המודל שלנו זה בדיוק לעצור את כל המבצעים האלה. החברות הן לא הוגנות, הן לא שקופות. זה קרה אחרי ששר התקשורת דאז, משה כחלון, פתח לתחרות את שוק הסלולר, שעד אז נשלט בבלעדיות על ידי חברות הענק, סלקום, אורנג' ופרטנר, שהעדיפו במקום להילחם עלינו לשמור על המחירים גבוהים ועל הרווחים שלהן מנופחים. השר ראה לתקף ידו, אמר לי יש פה 3 חברות באמצע ושמונה מיליון אזרחים רוקדים סביבם והם עושות להם מה שהם רוצות. אני רוצה אותו דבר הפוך, שיש 8 מיליון אזרחים באמצע וחברות הסלולר רוקדות סביבם. שני שחקנים חדשים נכנסו לשוק הזה והציעו סלולר בפחות מ-100 שקל, חצי מחיר לעומת מה ששילם עד אותו יום לקוח ממוצע. והבשורה לא הייתה רק בשורה התחתונה, אלא באיך החשבון שלנו בכלל בנוי. עד אז היה נהוג לקבוט על כל שיחה ואפילו על כל תו ב-SMS תשלום, וככה הסכום הלך והתנפח, אבל גילינו עד כמה רק בסוף החודש. במקום זה התשלום הפך לקבוע מראש, שקוף, וככה מיליוני ישראלים התחילו לעבור בין חברות הסלולר, ואלה נכנסו ביניהן למלחמת חורמה על כל הכוח. התגובה של הצרכן הישראלי היה מעבר הציפיות, כי ממש זה היה גל מאוד חזק. הרבה אנליסטים או עיתונים היו אומרים, חבר'ה, זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן. בסוף, לא רואה עתיד, אבל 10 שנים, ועם ישראל משלם את הסלולר בזאת. השבוע לרגל עשור למהפכה שכמותה לא הייתה בישראל, וספק אם עוד תהיה, צללנו להשלכותיה הרבות והשונות, אותה נסקר בהרחבה בשבוע הקרוב בגלי צה"ל. בפרק הראשון חזרנו לשבוע שבו מחירי הסלולר התמוטטו כמו מגדל קלפים, ושוחחנו עם מיכאל גולן, מי שהתחיל הכל, אבל גם יצא ראשון מהמשחק, ומאז שתק. עד עכשיו.